אחלה, שומעים? מצוין. טוב, אז את השאלה השבוע. לגבי פציעות, עכשיו כל פעם, יש לי כמה, כל כמה זמן יש לי איזשהו פוסט שמישהו שואל איך להתמודד באימונים עם פציעה כזאת, איך לחזור מפציעה כזאת, כל מיני שאלות כאלה. זה בתכלס די חוזר על עצמו, אבל כל פעם ננסה לגעת על זה, בזה מנקודה טיפה יותר שכאילו ממש ספציפית לשאלה. אז מה שאני הולך, השאלה היא איך נכון להתאמן בזמן התמודדות עם פציעה בגב התחתון, זאת אומרת מבחינת עומס ומשקלים. אנחנו נתייחס לזה ספציפית בזה, יש לנו פציעה בגב תחתון, אנחנו כבר חזרנו להתאמן, זה לא שאנחנו עכשיו שוכמים בבית ואנחנו מתים, אנחנו כבר חזרנו להתאמן, אנחנו עדיין יש איזשהו כאב מן הסתם, עדיין זה שם, עדיין זה מגביל אותי לעשות דברים, אבל אני יכול לתפקד, אני יכול ללכת, אני יכול לעבוד, אני יכול להגיע למכון, מה אני עושה עכשיו? אז ככה, אני אקח צעד אחורה, ואני אתחיל משם. אז קרה וקרתה איזושהי פציעה. ומהנוסח של השאלה, סימן שזה נתפס אגב, כן? פשוט נתפס אגב התחתון. בתכלס, לא הייתי מגדיר את זה כפציעה. נתפס אגב התחתון, אם זה היה משהו אחר, סביר להניח, השאלה פשוט הייתה... פשוט נשאלת בצורה אחרת. אבל כמו, לדוגמה, היי, גיליתי שיש לי פריצת דיסק או זה, ואז... זה היה נשמע אחרת, אבל בגלל שהבן אדם אמר איך אני מאמיס נכון עכשיו אחרי הפציעה הזאת, סימן שברוב המקרים, יכול להיות שאני טועה, סביר להניח, שנתפס אגב התחתון, סטנדרטי, קורה, אני אפילו לא הייתי מגדיר את זה כפציעה, זה סוג של נתפס אגב התחתון, אי נוחות זמנית מסוימת שאנחנו צריכים לעבור, לא כזה נורא, אז זה קרה. מן הסתם, ברגע שזה קורה אני מפסיק לעשות מה שאני עושה, אני מסיים את האימון כנראה לאותו יום, עדיף, חוזר הביתה, כאב אולי מן הסתם טיפה מתעצם, מקרים מסוים יכול להיות שנדרשת איזושהי זריקת וולטרן כדי שנוכל לתפקד, לפעמים לא, אולי אני לוקח אלקוקסיה, אולי אני לא לוקח אלקוקסיה, בכל מקרה, אגב נתפס, ננעל, ממש כואב, אני לא יכול לעשות הרבה דברים, אני נותן לזה טיפה להירגע, ואז אני יום יומיים אחרי זה, תלוי, שוב, תלוי בחומרה של זה, אבל ברגע שאני יכול לתפקד רגיל, כדאי שאני אחזור למכון. ומה אני עושה בעצם במכון, ואיך אני בעצם מנהל את העומסים? אני מתייחס לתרגיל שממנו זה קרה, ולכל תרגיל דומה לתרגיל הזה, שמרגיש לי זה מבחינת הכאב. כלומר, אם זה קרה מדדליפט, אז כל הסטיף לג דדליפט, דדליפט רומני, סביר להניח שהם כולם ירגישו לי פחות או יותר אותו הדבר, זה עדיין כואב רצח לעשות אותם. אז התרגילים האלה, אני כאילו מוריד לאפס. אם לא משנה איזה משקל הייתי עושה, אני חוזר למוטרק או אפילו פחות ממוטרק. אם צריך, זה שוב, כל אחד ועד כמה שזה כואב לא, עד כמה שזה בעייתי. אני מוריד אותם לאפס ואני מתחיל אותם מאפס. אז אני עושה ממש עבודה עם מוטרק. עכשיו מן הסתם, אם הייתי עושה סטים של 5 חזרות בדדליפט או 3 חזרות, אני לא חייב לעשות את זה עם מוטרק, אני יכול להגדיל את החזרות. המטרה שלי היא להזרים לאזור דם ולהחזיר ולחזור לעשות את אותה תנועה. ספציפית בתנועות שממש כואב לי. המטרה שלי כמה שיותר מהר לחזור לעשות את התנועה המלאה. אם אני לא יכול לעשות תנועה מלאה, אז אני עושה חצי תנועה, אבל אני עושה את התנועה, אני ממש עושה דדליפטים. אני לוקח מוטרק ואני עושה דדליפטים, או שאני עושה בלי משקל בכלל, אבל אני עושה דדליפטים. אני רוצה לעשות דדליפטים, אני רוצה להניע את הגוף שלי בצורה של הדדליפט, ואני יכול לעשות את זה, נגיד, לא בהכרח ל-5 חזרות, אני יכול לעשות את זה ל-20 חזרות עם המשקל ממש קל. יהיה איזשהו כאב, תהיה איזושהי נוחות, סוג של סבבה עם זה. זה, זה מן הסתם יש כאב, זה סוג של הרגע קרה, זה אמור להיות כואב, זה יהיה כואב, אבל לא להימנע מלעשות את התנועה, פשוט להבין שהי, זה לא מסוכן, אני עושה את זה עם מוטרק, אני עושה את זה בלי משקל, הכל בסדר, אני פשוט מניע את הגוף שלי בחזרה לתוך התנועה הזאת. עכשיו, עם זאת שיש כאב, המטרה שלי היא לא להחמיר את הכאב. אני תמיד מנסה ליצור איזשהו גרף של היציאה מהפציעה שבה לאט לאט רמת הכאב יורדת. אם יש איזושהי פתאום עלייה, סימן שעשיתי משהו לא נכון, לא מיירתי יותר מדי, רק אחד צעד אחורה. אז מן הסתם הכאב לא אמור להיות אפס, אני לא מחפש אפס כאב, אני מבין ומצפה שהירידה בכאב תהיה מאוד הדרגתית, ואני אצא מהפציעה בצורה של כאילו זה יהיה טיפה יעלה לפעמים, טיפה ירד, טיפה יעלה, טיפה ירד, אבל כטרנד תהיה לי ירידה ברמות כאב.
יכול שהטרנד הזה יהיה ארוך, יכול שהטרנד הזה יהיה קצר. כל אחד חומרת הפציעה וכל אחד טיפה אחרת. זה יכול לקחת כמה חודשים, זה יכול לקחת כמה ימים, זה יכול לקחת כמה שבועות. אבל אם פתאום אני שם לב שהטרנד עולה וזה מחמיר, אז כדאי לי לעשות ריסט מחדש ולראות, לחשוב שנייה מה קרה פה, מה אני עושה, אולי מיירתי, אולי אני עושה משהו לא נכון, וסוג של להסתכל על זה מחדש. ו... וואי, לא יודעת לי אור. כן, זה בטח מציק. טוב, לא. אז אני חוזר לעשות את התנועה, וכל עוד אני, הטרנד יורד, אני כן מנסה לעלות משקלים, ואני עושה זה שוב בהדרגה. אז נגיד, באימונים הראשונים אני עשיתי עם מוטרק, ואז עשיתי עם 25 קילו או 30 קילו, ואז עשיתי עם 40 קילו. עכשיו, מן הסתם אני יכול להוריד את טווח החזרות ככל שהמשקל עולה, כי בסופו של דבר המטרה שלי זה לחזור למה שעשיתי. אז אני לא יכול להגיד בדיוק מה לעשות, כי כל אחד יגיע במקום אחר. אם הייתם עושים סטים של 10 בדדליפט ונמצאתם שם, המטרה שלכם זה לחזור סביר להניח לסטים של 10 בדדליפט, אז אתם מכוונים לשם. אם אתם עושים סטים של 3, אז אתם מכוונים לשם. סבבה? אז אנחנו כן מנסים לעלות משקל בהדרגה מסוימת. אנחנו יכולים אולי בהתחלה להעלות את התדירות, אם הייתי עושה דדליפט פעם בשבוע, אבל זה דדליפט כבד, אז עכשיו שאני עובד עם מוטרק, עם 40 קילו, 50 קילו, אפילו 60 קילו, עם הדדליפט שלי אז נגיד 150, אני כן יכול לעשות את זה 3 פעמים בשבוע. כל עוד זה מרגיש לי טוב, זה מזרים דם, אני מחזיר את עצמי לפעילות, זה מעולה. אבל עם הזמן, מן הסתם, ככל שהמשקל עולה, והוא ישפיע יותר גם על ההתאוששות הכללית, ולא רק ההתאוששות מהפציעה, אז מן הסתם אני ארצה להוריד את התדירות בחזרה למה שהייתי עושה קודם, ואני סוג של בונה את זה בחזרה. סוג של בונה את, את התנועה הזאת ואת התנועות שכואב לי בהם, אני בונה אותם מ-0 בחזרה. אז אנחנו ממש מפרקים אותם ל-0, ממש לוקחים הכל בחזרה ל-0, כאילו אנחנו איזה שהם מתאמנים חדשים, ובונים אותם בחזרה. עכשיו, מן הסתם החזרה תהיה מהירה יותר להתאמן מ-0, כי יותר קל לחזור, ועם הזמן גם הפציעה תסתדר. כל מה שמסביב, כל מה שאני יכול לעשות יחסית, בסבבה שלי בלי שום הפרעה, אני עושה בסבבה שלי בלי שום הפרעה. אם הבנצ' פרס שלי היה X והייתי עושה איזשהו פרוגרשן ואני עדיין מרגיש שאני יכול לעשות בנצ' פרס, אני ממשיך לעשות אותו, אותו דבר. אני לא מפסיק, אני לא, אין צורך לשנות שם שום דבר. אם יש תנועות שהן כאלה בספק, לדוגמה, back squat, סבבה שיכול להיות שגם יושפע מפציעה כזאת, אז אני מתייחס אליו מן הסתם כמו לדדליפט. אני יכול למצוא תחליפים לתנועות שכאבו לי, כדי שאני אצליח לעשות את התנועות האלה, אבל אולי בגרסה שונה לצורך העניין. אם הייתי עושה סנאצ'ים וקלינים, אבל עכשיו אני לא יכול לשבת בסקווט, כי זה כואב לי לשבת בסקווט, ואני סוג של מחזיר את הסקווט שלי בהדרגה בחזרה עכשיו, ואני לא יכול עכשיו לעשות קלינים וסנאצ'ים וסקווט מלא, כי המשקלים שאני עובד איתם עכשיו הם מוטרק, 20 קילו, כן, אני חוזר לזה, אני בונה את זה בחזרה. אבל מה שאני כן יכול לעשות אולי זה פאור סנאצ' ופאור קלין. סבבה, אז לעשות אותם, המשקלים אולי השתנו, כן, אבל לפחות אני עדיין עושה גרסה של התנועה, ואני עדיין כאילו עובד עם משקלים יחסית כבדים שמקדמים אותי, ולא בהכרח חוזר לאפס. אז אנחנו כן נחפש לשנות תנועות שאנחנו לא יכולים לעשות כרגע, לתנועות שאנחנו כן יכולים לעשות כרגע בסוג של צורה רגילה. סתם לדוגמה, הייתה לי פעם פציעה בברך, ולא יכולתי לנחות, יכולתי לקפוץ, אבל לא יכולתי לנחות. אז כל פעם שהייתי קופץ ונוחת בסנאץ' או בקלין, זה קו. אז הייתי עושה no fit. המשכתי לעשות סנאצ'ים והמשכתי לעשות קלינים, פשוט בגרסה של no fit, בלי לנתק את הרגליים מהרצפה, וזה אפשר לי להמשיך לעשות את התנועות האלה, להמשיך כאילו לעבוד רגיל, בלי שזה ישפיע יותר מדי על כל עניין הפציעה. אז ממש ספציפית לנושא של הגב התחתון, אז אנחנו יכולים באמת, אנחנו מחזירים את הדדליפט, כאילו מחזירים אותו לאפס, מתחילים לעבוד עליו מחדש, כנראה לגבי סקוואטים סביר להניח. עם זאת, מצד שני, אני עדיין יכול לעשות לנג'ים, אז אולי אני אכניס לנג'ים אם לא היו לי לנג'ים, אולי אני אמשיך לעבוד חזק על הלנג'ים, אולי אני יכול לעשות בוקס סקוואט, אז אני אעשה בוקס סקוואט, אם אני אעשה וייטליפטינג, אולי אני אעשה פאור, כאילו גרסאות פאור של הווייטליפטינג בינתיים. אולי אני אכניס קצת עבודת סינגל לג, כדי שאני עדיין יוכל לעבוד על השרירים, אבל העומס הכללי על הגב יהיה נמוך יותר. לדוגמה, סינגל לג דדליפט לא יעמיס על הגב התחתון כמו דדליפט רגיל, והמשקל יהיה נמוך יותר, אבל הוא כן יעמיס על השרירים כמו הגלוט והאמסטרינג בצורה טובה, כן? מקסימלית. פשוט העומס הכללי, בגלל שזה רגל אחת ולא שתיים, יהיה נמוך יותר, וכיוצא מכך העומס על הגב יהיה נמוך יותר. אז לנג'ים וגרסאות סינגל לג לתנועות הדדליפט,
אני אוכל להשחיל אם לא היו לי במקום ובנוסף לעבודה הרגילה והחזרה לתפקוד מלא. אז עברנו בוקס קוואט, גרסאות פאוור, וזהו, זה מה שפחות או יותר הייתי עושה. ובמקביל, כמו שאמרתי, חוזר לעשות את התנועה הרגילה בצורה הדרגתית. המטרה היא כל הזמן מן הסתם לנסות ליצור התקדמות, אבל שוב, במחשבה והבנה שהגרף צריך כל הזמן לרדת, אני לא מחפש שתהיה החמרה בכאב לאורך זמן, אבל כן, יכול להיות מדי פעם טיפה החמרה בכאב, אבל זה אמור לרדת אחרי זה. ושוב, הטרנד הוא אמור להיות לכיוון של הירידה. אז לא להיבהל כל פעם שיש טיפה איזה צעד אחורה, כל עוד בתכלס באופן כללי יש טרנד ירידה. ולא לחפש להימנע לגמרי מהכאב, הוא שם, זה כואב, זה יקרה, אנחנו לא מצפים שהוא פתאום ירד לאפס. כמו לדוגמה, אם עכשיו קיבלתי סריטה ביד, זה לא שיום למחרת היא תחלים, אני לא מצפה שהיא תחלים יום למחרת, זה באופן הדרגתי יחלים ויסתדר. אז כנה לגבי אם נתפס אגב, הוא לא ישתחרר אחרי יום, והוא יהיה, זה יהיה לא נעים, זה יכאב, אבל פשוט אם נהיה זהירים, ואם נבין שאנחנו לא חוזרים בדיוק לעשות אותו הדבר, אלא באמת מורידים עומסים, זה יסתדר וזה יהיה בסדר. בהצלחה.